איפה המוח מונח? איפה שאדם חושב שם הוא נמצא מרבל שם הקדוש. איפה אתה חושב, תגיד לי? לא איפה הגוף נמצא, הגוף זה לא שווה גרוש. המחשבה זה הנשמה, שימו לב על הנשמה, איפה המוח מונח? בחוץ, בדלת? אז אתה בדלת. לא היית בתפילה בכלל. אומר הקדוש ברוך הוא, אני צריך פה מוטציות, גוף בלא נשמה? תפילה בלא חבלה זה גוף בלא נשמה. רבותיי, תראו לעצמכם עכשיו בר מינן, חס ושלום, בית כנסת, 100 מתים על הרצפה. אמת, אמת ראובן, בכבוד, תעלה חזן. איזה מת ראובן יעלה חזן, ואיזה מת שמעון יעלה לוי. מתים. רבותיי, בית כנסת עם 100 אנשים, הם מתפללים בלי כוונה, זה כמו 100 מתים, כך מגדיר את זה התנא באבות. לא חלילה שאני מזלזל, לא, חס ושלום. הפוך, אשרי כל מי שבא לבית כנסת להתפלל אפילו שקשה לו לכוון. אבל אני שואל את עצמי, למה לא נעשה מאמץ כדי כן לכוון? כדי כן להכיר את המציאות. לא לחפש לצאת מהתפילה, לחפש להיכנס לתפילה, ואני ברוך השכה אבוא ביתך, לא אברח מביתך. לא יהיה חס ושלום מצב. מרן כותב בשולחן ערוך, סימן צדיק, כשבן אדם מתפלל, צריך, זה גמרא במסכת ברכות, וככה מסכת לכם שולחן ערוך, צריך להתרחק מהפתח כדי שני פתחים. יש בזה כמה הסברים בראשונים. מה זה כדי שני פתחים? כדי שפירוש אחד, אני אתפוס רק את הפירוש הזה שנוגע אלינו. אם אתה יושב צמוד לפתח, זה נראה שאתה מחכה שתסיים התפילה לברוח החוצה. אז תתרחק מהפתח שלא תראה שאתה מחכה להיות ממש קרוב בשביל לברוח. אנחנו רוצים לברוח. באים להתפלל כדי ללכת? בשביל מה באת? בשביל מה באת? מי ביקש מזאת מידכם רמוס חצריים? באת לעשות לי טובה?